ישראל. כאן משה חזקאל מארגון לב אחד בתל אביב. בארגון שלנו אנחנו עוזרים לכל מי שזקוק לנו, כמו ניצולי שואה, קשישים ומעוטי יכולת. אנחנו שולחים סלי מזון ומנות חמות וגם קונים עבורם תרופות בבתי המרקחת. כמובן שהארגון שלנו פועל כל השנה, אך בימים האחרונים, בעקבות נגיף הקורונה, הצורך עלה משמעותית. כבר השבוע חילקנו מעל 6,000 מנות חמות וכ-1,000 סלי מזון.